כן, היה לי הפתעה, אבל בכל זאת שהגעתי לרכבת וראיתי שאין רכבות, בעצם אמרתי לעצמי, כן, נכון, ככה זה כבר כמה ימים, ולא היה לי כל כך הפתעה. אבל השביתה הסתיימה, בכל זאת. כן. לא, אבל לא כל כך עקבתי היום במה קרה באמת, למה אין רכבות היום. אתה יכול לספר לי? אבל למה? אני צריך ממך את התגובה של מה הרגשת מתוסכלת. הרגשתי, כן, בטח הרגשתי מתוסכלת. יש לי תוכנית ואני רוצה ללכת לעבוד, ואני פעם בשבוע נוסעת עם רכבת, וזה קבוע אצלי, ופתאום אני באה לרכבת ואין רכבת. בטוח היה לי רגע של מה אני עושה עכשיו, מה קורה, ואיך אני, אין לי איך להגיע לעבודה, ומה אני אעשה, ואיך אני אעשה. ומה את באמת הולכת לעשות עכשיו? אני אלך לשתות קפה. ואיך תגיעי לעבודה? אני לא אגיע, כי אני לא נוהגת. תגידי את זה שוב, אני לא אגיע לעבודה. תודה רבה. להתראות.